der Team mit Cap, mit Cap, mit Cap. Mir hat er Я по-русски не говорить, ты дебил. Яла, אנחנו חייבים לעשות לפחות ניצחון אחד היום. מישהו מסתכל, אחי? קומנט, קומנט, מישהו זפה קומנט. תכתוב משהו בזה. אתה פאק, מישהו כתב קומנט? מישהו כתב קומנט? אני לא יודע, אחי. אני באמת שאני לא יודע. או, דוד, what is up, man, nigga? פאק, לא הייתי אמור להגיד את זה בכל טיץ. סוקה בלאק, יס. דוד is my city. Suck on those tits. אוקיי, we'll be done, my boy. We'll be done. לאן תנחים? It will be done. מה? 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 שלח עוד הודעה, אתה תהיה פרוסקי, רוסקי פדושקי, אתה פדושקה. דוד, do you look at me? שאתה ווילי קטן. אליי. היי, M16, thank you very much for that. היי, שוטגן. היי, מה מגיע, היי. אוי, פאק, הייתי צריך לשים לייב צ'אט. שיט, דוד, אני יודע שאתה רואה את זה, תביא לי שנייה, אני עושה עכשיו סרטון באמת, אבל כאילו לייב. אידן, תביא לי 5 דקות.